הדיון בעצם מתקיים על כל נושא של מימון הפעילות של ארגונים כאלה ואחרים נגד חיילי צה"ל וקציני צה"ל, שבעצם ממומנים על ידי גורמים שונים, כולל ישויות זרות. So, thank you very much. Welcome to the Knesset. It was a pleasure to hear you and your point of view and the facts you write in the book. I think you were indispensable to bringing Emet to power, and I want to thank you very much for all the work you did, not only for our current generation, but hopefully for generations to come. Thank you. תודה רבה. אדווין בלק היה אורח כבוד של האירוע היום, שהוא הסביר מה הוא כתב בספר, ששם הוא הציג את העובדות של מימון של אותם הטרוריסטים שיושבים בכלא או מבצעים את הפעולות טרור נגד מדינת ישראל, שממומנים בעצם מכספי רשות הפלסטינית, ובעצם מי שהורג יותר או פוגע בישראל יותר מקבל יותר, שזה בעצם הפרה של כל ההסכמים שיש עם מדינת ישראל. כמובן רשות הפלסטינית איננה יכולה לממן פעולות טרור נגד ישראל. הסוגיה הזאת היא בעצם מוסתרת מעולם כולו, והיא סוגיה מאוד חשובה, כי חשוב להבהיר גם לארצות הברית וגם לאירופה מה בעצם קורה פה בשטח. הדיון הוא דיון עמוק, אנחנו רק התחלנו את סדרת הדיונים, אנחנו רוצים לחשוף את כל הפרטים, את כל האמת. רק בשבוע שעבר, שבאתי וקראתי לחנך שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי, ונחשפתי למניפולציה של השמאל בראשותו של עזמי בשארה, יצירת המושג מדינת כל אזרחיה. בעזרתו של פרופסור אשר כהן למדתי לדעת שהמושג הזה שלכאורה כאילו מדינת כל אזרחיה קיים בספרות העולם, בטח תמצא 10,000, 100,000 מקורות ציטוטים. זה נמצא 650 פעם ולמעלה מ-90% זה קשור במדינת ישראל. הולך פרופסור שמאלן מסוים יחד עם עזמי בשארה, יוצרים לנו מושג כדי לנגח אותנו, לאחר שיש כבר 20 מדינות ערביות, 20 מדינות שאותה דת, אותה היסטוריה, אותה שפה, אותה תרבות, אותה מוזיקה, במדינה אחת יהודית לא רוצים לתת לנו. למעלה מ-20 בשביל הלאום הערבי, שהוא כולו אותו הדבר, אותה דת, אותה היסטוריה, אותה שפה, אותה מוזיקה, אותו הכל, אבל ביטוי לאומי ב-20 מדינות. לנו אחת. צריך להפוך אותה למדינת כל אזרחיה, ומייצרים מניפולציה. אנחנו רואים פה עוד כנס נוסף חשוב מאוד בנושא של המאבק בדה-לגיטימציה, ולשמחתי אנחנו שמים לב שלאט לאט יש שינוי מהשטח, שהאמת פשוט צפה הלאה, צפה לפני השטח. אנחנו רואים שעוד ועוד חוקרים ואנשים בעלי קרדיביליות עולמית באים ומספרים את השקרים שעליהם מתבססת הדה-לגיטימציה. לצערי ממש בבית הזה לפני כ10 ימים היה דיון נגד ההתנחלויות. לא היה מדובר ביהודה ושומרון, לא היה מדובר בקריית ארבע, אלא היה מדובר בגליל שלנו. אז כשמדברים על הנושא של כינוסים נגד הדה-לגיטימציה, צריך קודם כל להבין שהדה-לגיטימציה מתחילה בתוך ישראל, ונגד זה צריך להילחם, ואני שמח שזה קורה היום. הצעות החוק, במידה והם יעברו, הם בחלקם כן יצליחו למנוע את הפעילות של בעצם סוכן זר פה בישראל, וזו פעולה של סוכן זר כאשר גוף כלשהו ממומן על ידי מדינה אחרת אוסף מידע על חיילי צה"ל, מודע שהיא בעצם איסוף מידע מודיעיני, לא מידע רגיל שהוא יכול להיות שוטף, ועל בסיס המידע המודיעיני הזה הם תובעים את חיילי צה"ל, בטח שזה פעולה ברורה של סוכן זר, של אותם גופים, וחשוב שהדבר הזה יאמר, יוסבר לציבור וימנע את הפעולות האלה, ויחשוף את אותם הארגונים שהם בעצם סוכן זר של ממשלות אחרות. ואז בחוץ לארץ מחברים אותך, לא מחברים אותך למתקני סופרלנד שאולי יש שם אפליה ומיד קוראים לזה גזענות, אלא מחברים אותך מדינת ישראל משוואה נאצי, משוואה היטלר, משוואה השמדה. וזאת התודעה שהם מצליחים להטביע
בחוץ לארץ, וזה הפחד והטרור שגם מאפיין גם את הקמפוסים בחוץ לארץ שבהם נמצאים יהודים, ואנחנו צריכים להיות גם מונחים, ערים גם לכך, לשימוש הזה שהוא הרבה יותר מתוחכם, ונפלנו לתוך זה וצריך לנסות למנוע את זה. תראה, הבעיה הגדולה היא בורות. היא בורות של הקהילה הבינלאומית, אבל היא גם בורות של העוסקים במלאכה. וכנגד הבורות הזו יש רק פתרון אחד, לשבת וללמוד, להפוך לדוברים יותר טובים, להפוך לדוברים רהוטים יותר, ובעיקר לדעת לדבר את השפה של העולם מלחמת ההסברה הזה. מדינת ישראל היא מדינת חוק, היא מדינה דמוקרטית והיא תפעל על פי החוק. אנחנו כמחוקקים וכממשלה מחויבים לעשות חקיקה שתגן על דמוקרטיה ישראלית, וכך אנחנו נפעל. גם אם יצטרכו לעצור כספים שמגיעים, זה גם משהו שמדינת ישראל צריכה לעשות? תראה, תחת כותרת זכויות אדם מועברים כספים שמפעילים ארגונים כנגד מדינת ישראל ונגד צה"ל. והדבר הזה צריך להפסיק. אין ספק שארגון שעושה פעולות שהן עוזרות לקהילה, אין לנו בעיה עם זה, אבל ברגע שזה פעולות פוליטיות נגד מדינת ישראל, בטח ובטח פה המדינה חייבת להתערב, כי זה התערבות בענייני פנים של מדינה.